סמוך לשעה 9 בליל אמש, זיהו לוחמי משמר הגבול שהוצבו ממחסום סמוך לבסיס מג"ב בקלקיליה, חשוד ערבי בשנות ה-20 לחייו, כשהוא מתקרב לעברם. על פי הודעה שהוציא דובר משמר הגבול, הסאגה אותה עוברים הלוחמים בכדי לנטרל מחבל, מתוארת בצורה כזו. לאחר שהלוחמים מבחינים בחשוד, הם קוראים לו לעצור במקומו. החשוד מסרב לבקשתם ומתקדם. הלוחמים פונים אליו בשנית ומבקשים ממנו להזדהות. שוטר מג"ב שהיה סמוך מאוד למחבל, משתמש בנשקו האישי, אך לא בדרך לה הוא נועד. שוטר מכה באמצעות הנשק בפה לגופו העליון של המחבל, וזה שומט את הסכין לקרקע וקופא על מקומו. למרות זאת, האירוע טרם נגמר ועוד קיים חשש כי בכליו של החשוד נמצא נשק נוסף או מטען חבלה. הלוחמים תופסים מחסה ומתחילים לבצע נועל מעצר חשוד. גם אז המחבל לא נשמע להוראותיהם, והלוחמים מתקדמים שלב נוסף בהוראות הפתיחה באש. הלוחמים דוחים את נשקם תוך כדי שהם צועקים למחבל להוריד את בגדיו ולשכב על הארץ. שוב המחבל לא נענה ומכניס את ידו לכיס המעיל אותו לבש. אחד הלוחמים שהיה בצוות מבצע ירי של כדור בודד לאוויר לצורך חזרה והרתעה. רק לאחר כל הסאגה הארוכה ניתן היה לערוך חיפוש על גופו של החשוד. בסיום האירוע החשוד נעצר והוא עבר לחקירת המשטרה.